שלום, שמי דוקטור תמר פינקלשטיין ואני מומחית לאישור שיניים. את לימודי רפואת השיניים סיימתי בשנת 1999 באוניברסיטת תל אביב. לאחר מכן סיימתי בהצטיינות את ההתמחות באורתודונטיה באוניברסיטת תל אביב. כיום אני חלק מסגל המחלקה לאורתודונטיה, המכשירה את האורתודנטים של העתיד, וכן משמשת בתפקידים שונים באגודה האורתודונטית. מרפאתי, העוסקת באישור שיניים בלבד, ממוקמת בגבעת שמואל ונותנת מענה לכל תושבי האזור. המוטו של המרפאה שלנו בעצם הוא החיוך. החיוך החל מהפגישת ייעוץ הראשונה, החיוך במהלך כל הטיפול עצמו, וכמובן החיוך בסוף הטיפול, שזוהי המטרה העיקרית שלנו. לצורך הגעה לתוצאות מקסימליות, אנו משתמשים במרפאה בכל טכניקות הטיפול הקיימות בשוק. החל מהסמכים החיצוניים המודבקים על הצד החיצוני של השיניים, דרך שימוש בקשתיות שקופות נשלפות המותאמות אישית למתרפא, וכמובן גם סמכים פנימיים המודבקים על גבי החלק הפנימי של השיניים ומאפשרים טיפול בלתי נראה לחלוטין. חשוב לציין שצריך וכדאי להגיע לבדיקת ייעוץ ראשונית כבר בגיל 6-7, על מנת שאנחנו נוכל לבדוק האם יש איזושהי סיבה לטפל בילד בשלב זה ולמנוע סיבוכים שעלולים לקרות בעתיד. לרוב באמת מטפלים בגילאי העשרה וכמובן בגילאים המבוגרים שנמנעו בעבר מלהגיע לטיפול. לכל שאלה נשמח לעזור לכם, להתראות.